הכנתי לי כאן פיתות טעימות על המחבת, ואני רוצה להכין לי טחינה עם גרגרי חומוס. אז טחינה, מיץ לימון, אני לא אוהב הרבה, אני אוהב את זה חמוץ. אני תמיד מתחיל עם הלימון, זה עוזר לפתוח את הטחינה. קצת מלח, הכל לפי טעם, מה שטעים לכם, מה שאתם אוהבים. פלפל שחור, קצת כמון, פפריקה קצת, אני אשים אחרי זה לקישוט של המנה, פטרוזיליה, שום קצוץ, תכף נתעסק עם זה, וקצת מים, תכף נראה כמה צריך. אני אוהב את הטחינה ממש ממש סמיכה, לא נוזלית כמו בפלאפל. אז לאט עם המים, זה לוקח קצת זמן אבל בסוף יהיה טחינה. עוד מים, זה תמיד רעיון טוב. עוד מים, או, ככה אני אוהב את זה. מה חסר? קצת מיץ לימון עוד שנשאר, וקצת מלח. זהו, נכין צלחת. זה טעים, עם החמאה, שמתי זאטר בבצק, חומו שאושרה איזה יומיים והתרכך עד רמה של ממרח.
קצת כמון. פפריקה. שמן, שהוא יותר טעים משמן זית. שמן שום, זטר. זה בקבוק שהחזיק לי זה שנתיים. אוכל. נעשה פה סדר. ארוחת הצהריים שלי מוכנה. הכנתי לי טחינה חמוצה עם גרגרי חומוס ותבלינים ככה טעים, חמוץ, משום ופיתות על המחבת. בתיאבון לי. מאיפה מתחילים? אוי אוי אוי, איזה כיף. על סוף. אין לנו חומוס טחינה בבית. טרי מהבוקר. כמובן שחסר לי קצת חריף. להפיל תצוק קצצה. אפילו שהחמר לא קשור, זה כן קשור. טעים. בתאבון.